that cock in my mouth. Hey, coach. Maya Shachor. I wanna do what you're doing. למה אתה חשוב להביא ביד? אתה יודע שאני הכי טוב בארץ לגמרי, אז למה אתה נעשה? I'm not as good as you, but I'm pretty good. תוריד את הטונים שלך! אל תגמגם! אל תגמגם לי פה, אל תגמגם! אובמה, דבר דוגרי, כמה זמן אתה צריך לגמור? For about 30 seconds. טוב, ביי, נזמן אותך.